ברוכים הבאים למחנה אימונים של נבחרת הדגל. זאת הקבוצה שלי. אז עכשיו אני רוצה להעניק לכם את ערכת העידוד המושלמת של אל יכלו לטורינו. הגיע הזמן להתלבש ולהתחיל לעבוד. אז לעודד אתם יודעים, אבל בוא נראה מה עוד אתם יודעים. זהב, אין מצב. שאלה ראשונה. ישראל מעולם לא החזיקה בסיפ האולימפי בשחייה. זהב או אין מצב? אין מצב. נכון. אז טניס משחקים רק בזוגות. זהב או אין מצב? לא, אין מצב. אין מצב. שימו אתם אלופים. השנה, בכל המדליות האולימפיות, יש חתיכות מתכת ממגדל האייפל. זהב. אז אתם הייתם מקסימים, מושלמים, חכמים, גאונים. אני כל כך שמחה שהצלחנו גם קצת ללמוד עם השאלות הטריוויה. אני ממש אוהבת את הנבחרת שלנו ומתרגשת כבר להיות במשחקים ולעודד את כולם.